המגפיים של ברוך, של כוורת, זה היה הבית. הפריטה שלנו היא פריטה כזאתי. חלק ראשון, אנחנו עושים את זה על AM, כי זה האקורד הראשון בשיר. אז החלק הראשון של הפריטה הוא בס של AM, ואז שלושת האצבעות ביחד מושכות את המיתרים כלפי חוץ, באותו זמן. דל, אות. בכל תיבה יש ארבע כאלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. נתחיל את הבית איתי. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. נגמר הבית, ואז נכנסים לקטע של הפזמון, שבעצם נשארנו על AM, ופה יש לנו פריטה כלפי מטה, על DM פעמיים, על E פעם אחת, ועל AM פעם אחת. זה נשמע ככה. שנעליים קונים מהר, וגרביים לא חסר. נעשה את זה טיפה יותר לאט. זה צריך לעבור אחרי המילה. בפעם הראשונה אחרי נעליים, בפעם השנייה אחרי גרביים. בואו נעשה את זה. שנעליים דיאם דיאם קום אי שבע איים וגרביים פעם פעם לא חסר. נעבור לחלק הבא של הפזמון. פה אנחנו חוזרים לפריטה הזאת. ויש לנו F, C, שתמיד קונים קומפלט, EM, F, E, עם האצבע, לא EM, שימו לב שיש פה גם EM וגם E. קשה מאוד להשיג אותן כעת. לאחר הפזמון יש לנו את הקטע של נגני נגני גיטרה. זה הולך ככה. נגני נגני גיטרה טה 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 דיאם ג'י טה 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 סי טה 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 אי נגני נגני אי-אם גיטרה אי-אם עובר לדיאם אי-אם עכשיו לנגן את כל השיר. לפני השיר יש פתיחה מאוד פשוטה שפשוט היא הולכת ככה. מתחיל מ-AM, טה-נה, נה, נה, עובר ל-DM, נה, F, ל-E, שבע, הוא כאן נה.